בית שאן, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שבאתם לשיעור שלי. כמה כיף לפגוש אתכם כאן בבית שאן, כמה כיף הסיבה של המפגש הזה כאן הערב, שזה יום ההולדת של אחד האנשים האהובים עליי, צביקה המתוק, שהיום חוגג יום הולדת 30, וזו שמחה גדולה, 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 גדולה בשבילי, שכמו תמיד מארגן את השיעורים, ראשון לכל דבר שבקדושה, ראשון לכל דבר שבעזרה, הוא ואליאב כהן, שארגנו את השיעור הזה כאן ביחד, כהרגלם, לפאר ולהדר ולחזק ולקדש את התורה הקדושה בעיר בית שאן. אז קודם כל, תודה רבה לכם בשם כולנו, ומזל טוב לצביקה שהיום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, חג לא שמח. לא יודע, זה זר לא פורח, אבל חג לא שמח. קהל קדוש, בנימה זו שמדברים על צביקה, אני רוצה להגיד לכן, נשים יקרות, שאני אומר לכם מהלב שלי, הלוואי שהייתה לי בת רווקה בגילאים של צביקה, הייתי מכריח אותה להיכנס איתו תחת החופה. הבחירה שלה בסוף. אבל איזה נשמה טהורה, הוא כולו לב, לב. מישהו באילת צריך עזרה, הוא לא שולח שליח. הוא נוסע עד לאילת, נותן לו מה שצריך וחוזר לבית שאן. לפני כיפה וזקן, אני אומר לכל אישה כאן בעולם הזה, לפני כיפה וזקן, תהיה בן אדם. לפני שאת בודקת מה אורך הזקן שלו ומה גודל הכיפה שלו, תבדקי מה המידות הרחבות והיפות שלו. זה כל אישה צריכה לדעת שלפני הכל זה מידות. בית שאן, קהל קדוש. היום אגע בנושא מיוחד בשיעור הזה, נושא שמדבר על הזוג שהזמין אותי לכאן היום, שהם מקיימים את זה, ויש עוד לא מעט אנשים בעולם שמקיימים מה הזכות של זה, מה היתרונות של זה, נושא מאוד מיוחד, נושא ייחודי, נושא מקודש. אבל לפני שאגע בנושא שאני רוצה לגעת בו, אני רוצה לגעת בלפחות שתי נקודות ששאלו אותי, ביקשו ממני שאני אגע בהם. אז נקודה ראשונה זה, שאלו אותי למה אני לא מדבר על סוגי חרדים שעושים את הדת, סוגי דתיים שמחארים את הדת, סוגי אנשים עם כיפה על הראש שעושים את שמו הטוב של השם יתברך, למה אני לא מרבה לדבר על זה. ואני לא יודע מי זה שכתב לי, אבל אני כן רוצה להתייחס למה שהוא אמר, כי אני מכבד כל אדם באשר הוא, במיוחד שכותבים לי, אני כן רואה לנכון להגיב על זה. אז קודם כל, הוא צודק שצריך לדבר על זה. שנית, הוא לא צודק שאני לא מדבר על זה. כי זה שקר להגיד שאני לא מדבר על זה. רוב השיעורים שלי מתבססים על קודם כל להיות בן אדם, על מוסר, ערכים ודרך ארץ. ודווקא בחודשים האחרונים שלי, התמקדתי יותר בלפני שיש כיפה על הראש שלך, שים אנשים מעליך. לפני שיש לך כיסוי על הראש שלך, שימי כיסוי על הפה שלך. לפני שאתה מתלבש שחור לבן, שהלב שלך יהיה לבן ונקי. אני מדבר על זה בשיעורים שלי המון. אז זה לא פייר ולא נכון להגיד שאני לא מדבר על זה. לא נכון, ההפך, אני כן מדבר על זה. אני כן צועק את זה. אפילו בשיעור שלי אצל לוי המתוק, אצל גיא, דיברתי שלפני כובע וזקן וכיפה, תהיה בן אדם. אז נכון, זה לא היה מוקלט ומוסרט, כי לא כל השיעורים שלי מוזמנים עם צוות צילום ועריכה, אבל אני צועק את זה. אני לא מתבייש לצעוק את זה. ואני אומר להם, גם אני לבוש ככה. אחרי רגע אני מחליף את הבגדים שלי. אמנם אני ביום יום שלי שחור לבן, אבל לא עם הז'קט וכובע. אני חוזר להיות רונן הבן אדם, לפני כובע וזקן. ואני מרבה לדבר על זה. אז נכון, יש דברים מכוערים, אבל מה הקדוש ברוך הוא השם שיש אנשים מכוערים? לבחור להיות מכוער, זה אתה בחרת. להתנהג לא יפה, זה אתה בחרת. אז אם בחרת להתנהג מכוער עם כיפה, מה השם השם? שאתה כזה בן אדם מכוער שככה מתנהג.
אז זה לאחד שמרבה להגיב לי ולכתוב לי, תדבר, תדבר, אני מדבר על זה. אני מרבה לדבר על זה. ובנימה הזו אני רוצה להגיד לכם משהו. לאלה שלא מבינים איך אפשר להתנהג ככה. אז רבותיי, יש אנשים שחושבים שהם חרדים, נדמים לחרדים, חושבים שהם דתיים, קוראים לעצמם דתיים. ומי שלמד ליקוטי מוהר"ן, רבי נחמן, יודע שיש דבר שנקרא שדים יהודאים. יש אנשים שהם נראים יהודים, אבל הם שדים. הוא נראה יהודי, אבל כולו שד. כולו להחריב ולהרע ולעשות רע ולדרוך ולרמוס. אז אם לא נבין להפריד, לא נבין בסוף שום דבר. צריך להבין דבר אחד. אם היא לבושה כמו קדושה, והיא לא מתנהגת כמו קדושה, היא לא קדושה. הלבוש לא קובע מי אתה. זה שאתה לבוש כמו חרדי, גם עורך דין לבוש כמוך. אז הוא לא אומר שהוא חרדי או עורך דין. זה שאדם לבוש עם בגדים שמלא שפריצים של צבע, זה לא אומר שהוא צבאי. אולי זה סוג הבגד. אולי זה ככה הוא קנה את החולצה. זה הטמטום של המעצב של החולצה. להביא חולצה עם שפריצים בכל מיני צבעי הקשת. אז מה זה אומר? שהוא עובד בטמבוריה? זאת אומרת, אנשים רגילים לקטלג אנשים לפי הלבוש שלהם. לכן אני צועק ואומר שהלבוש לא קובע. והגודל והאורך של הזקן לא קובע. והגודל של הכיפה לא קובעת. אז גם אני מדבר על ציבור מסוים בחרדים והדתיים. גם אני מדבר. גם אני לפעמים יוצא, ואני בא מהציבור הזה. ואני גאה בציבור הזה. ואני גאה באנשים החרדים והדתיים. אני הראשון שתוקף את מי שתוקף אותם, ואני גאה בזה. כי לא ייתכן שציבור שמוסר נפש, שממית את עצמו למען התורה, שמוסר את הנפש שלו למען השם יתברך ועם ישראל והתורה הקדושה, יספוג כל יום איזה שונא חדש שיקפוץ עליו. אז נכון, יש כתות בדת, יש קהילות מסריחות בתוך הדת. בכל בית מקדש יש גם שירותים. מה, גם פה יש שירותים. אבל המקום רובו קדוש. ואני כן מדבר על זה. ואני כן יוצא חוצץ על זה. ואני כן תוקף את זה. אבל בסופו של דבר זה ציבור יפה, רבותיי. האנשים הכי מסכנים בכדור הזה, שראו את הכי הרבה זוועות, זה חרדים. קוראים להם זקה. הם יצאו אולי בריאים מהשביעי לעשירי. הם לא היו במסיבה, הם לא שתו, הם לא עשו סמים, הם לא היו בעוטף עזה וחשבו שעם חמאסניקים יש שלום. הם לא חושבים שהערבים הם פרטנרים לאהבה ואחווה. והם הלכו וטיפלו בכולם, שמאלני וימיני, שונא דת ואוהב דת. אנשים עם פירות וזקן, שומרי שבת, יצאו מהבית בשבת, לאסוף גופות וחלקי גופות, ולראות גופות שרופים על הרצפה. הם חיברו חלקים, אספו חלקים, חלק חלק, כי זו הלכה. איך אפשר להגיד שכל הציבור והציבור הזה, מה פתאום? יש חלקים בציבור הזה ורובו יפים. אנשים שלומדים תורה לשם שמיים, שאתה לא מכיר אותם. אנשים שתראה את הדרך ארץ שלהם, אתה נגנב מהם. איזה מידות. איחוד הצלה. הוא רק רואה אותך קצת לא בסדר, הוא מטפל בך. יד שרה. יש פה חולה או חולה שלא קיבלו עזרה? חסדי נעמי. יש אני שלא קיבל תמיכה? הארגונים הכי בעלי חסד, מצוות. הכי, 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 לארג'ים. זה ארגונים של חרדים שהם בעצמם, אין להם אפילו מה לאכול בבית בשביל עצמם. אז איך אפשר להכליל קהילה שלמה? יש דברים מכוערים, מדברים עליהם. אני הראשון לדבר, כדי להוכיח לחילונים האלה, שהנה יש לך פה אחד חרדי שמדבר על זה. אבל זה לא אומר שכולם כאלה. רוב רובם אנשים מדהימים, נכון, יש פסולת בכל בית. אז מה, אז הבית זבל? לא, פשוט אחרי שאוכלים, זורקים לפח. אז מה, בבית לא יהיה פח אשפה? מה, כל הבית רק מזוזות וטהור? לא, במזוזה אין, בשירותים אין מזוזה, כי זה תומה. במקלחת עושה מזוזה, כי זה תומה. בארון של הפח אשפה, לא שמים שם ברכת המזון, זה פח אשפה. בכל בית יש מקומות של קצת פח. אז מדברים על הפח הזה, אבל הרוב, אני אומר לכם,
יש אנשים לקנא במידות שלהם, באבהות שלהם, ביחס לאישה שלהם. אז לאותו אחד שככה צריך להבין שגם כשאתה רואה משהו פסול אצל מישהו פסול, אל תכליל את כולם. מרן החפץ חיים בהלכות לשון הרע מביא שאין תשובה למי שעושה לשון הרע על ארגון שלהם. כאילו, עכשיו תגיד, כל השמאלנים ככה, זה לא נכון. גם אצלהם יש אנשים שמערערים תשובה. כל הימנים הם, לא, לא נכון. גם אצלם יש אנשים מתנהגים פח השפעה. אל תכליל. אל תגיד, כל התימנים, מה פתאום? זה לשון הרע שאין עליו תשובה. כי אם יש אחד שם שהוא לא קמצן, אכלת אותה. לך תמצא אותו, תגיד לו, סליחה, אתה לא יודע מי הוא. אז איך תעשה תשובה על זה? תשובה זה אחרי שביקשת מחילה מאותו אדם שפגעת בו. ואם אתה לא יודע במי פגעת, איך תעשה תשובה על זה? לכן, רבותיי, גם שאתה מוציא משהו מהפה שלך, תחשוב כמה פעמים שאתה מוציא. זה נקודה אחת שרציתי לגעת בה לפני השיעור שהכנתי אותו לכאן היום. נקודה שנייה, זה רבי נחמן מביא דבר פלא. רבי נחמן אומר שיש אנשים שאם הם אוהבים לשמוע מישהו, או הם לומדים עם מישהו, והם איבדו עניין בללמוד איתו או לשמוע אותו. רבי נחמן אומר שזה מעלה מאוד ירודה. זאת אומרת, זה לא נכון. לצורך העניין, יש לך רב רבנו, שאתה שומע אותו כבר, מתייעץ איתו כבר 20 שנה. אתה 20 שנה שומע אותו, ואחרי 20 שנה קצת התעייבת. קצת לא בא לך, אתה בא לך להחליף סגנון וכאלה. זה לא טוב, אומר רבי נחמן. למה? כי גם אם אתה בא לשיעור של הרב, או משמש את הרב, הולך איתו לבתי אבלים, ובכל בית אבל, בכל בית אבל, הוא דורש את אותה דרשה, כי זה מאוד מחזק אנשים. אומר רבי נחמן, אל תרפה ידך ממנו. אבל אני לא מתחזק. כן, אבל אומר רבי נחמן, ואני מקריא לכם, הזמן הוא יותר מתוכן. זה לשון רבי נחמן. הזמן שאתה נמצא עם הרב שלך, הוא יותר מהתוכן ששמעת ממנו. יכול להיות שאת התוכן שעכשיו שמעת, אתה שומע כבר פעם 80. אבל הזמן שאתה מעביר איתו, הסביבה של הקדושה שאתה נמצא איתו, זה שעכשיו תורך ומתנהג לאנשים שפתאום בחו, התרגשו, פתאום משהו יזיז להם, איך הוא מתייחס אליהם, זה מה שאומרת הגמרא, התורה, גדולה שהיא מושה. עצם זה שאתה משמש תלמיד חכם, עצם זה שאתה קרוב אליו, עצם זה שאתה בא להיות לידו, עצם זה שאתה בא לתת לו עזר, עצם זה שאתה מלווה אותו, עצם זה שאתה רואה את ההתנהגות שלו, זה יותר ממה שאתה לומד ממנו. כי המעשה הוא יותר מה שעכשיו אתה שומע שהוא אמר. יש הרבה אנשים באים לשיעור שלי, רבנו, אתה לא מאמין. הוא אומר לי, לפעמים אני לא שומע מה אתה אומר, אני גם לפעמים נרדם. ולפעמים זה גם לא כזה מעניין אותי, כאילו, אני לא שם. אמרתי לו, אז למה אתה בא? הוא אומר לי, כי בסוף אתה מחבק אותי כל הזמן שאתה רואה אותי. והחיבוק שלך הוא יותר מהשיעור שלך. אני לפעמים רואה איך אתה מתנהג לאנשים ואיך אתה מלטף אותם, וזה עושה לי חם בלב, אני כאילו, זה מקרב אותי יותר. אמרתי לו, ודיברתי על זה בשיעור, אומר, לא, הדיבור, אני לא, לא, הדיבור לא מעניין אותי, מעניין אותי ה-20 דקות שאחרי שאתה יוצא מהשיעור, איך אתה מתנהג. זה מחזיק אותך, אתה רואה איך הרב שלך מתנהג. אתה, זה מה שאומר רבי נחמן, הזמן עם הרב, הזמן במקום, הוא יותר מהתוכן של המקום. לכן חשוב להיות במקום הנכון. ולא דווקא מה שאתה שומע. אז עוד נקודה אחת מאוד חשובה לאלה שאומרים לי, יש מי שאני שומע אותו ואני מאוד אוהב אותו, אבל לפעמים שומע את הדרשות שלו כבר 20 פעם הוא חוזר על זה. נו, אז מה? שאתה נמצא איתו כיף לך? מאוד. הוא מנצל אותך? לא. אתה אוהב אותו? מאוד. כיף איתו? כן. הוא מציק לך? לא. מנצל אותך? מה פתאום? הוא חביב אליך? מאוד. כיף לך? כן. אז מה אתה רוצה? שירביץ לך? שכל יום יחדש לך חידושים? גם ליקוטי מוהר"ן מתי שהוא נגמר. אז חוזרים עוד פעם. פרשת השבוע יש כל שבוע, וכל שנה חוזרים עליה 70 שנה. מה? אם עברתי על כל הפרשה, כל פרשה, שנה שלמה, התחלנו את הספר מבראשית, אני זרוק את הספר תורה, אני אחפש ספר חדש? לא. זה לשנן, ומפעם לפעם אתה תראה דברים יותר יפים ויותר מתוקים, לכן הזמן יותר מהתוכן.
זה שתי נקודות שרציתי עוד לגעת בהן בשיעור הזה, לפני שאני מתחיל את השיעור. קהל קדוש בית שאן, היום בעזרת השם נלמד על מצווה גדולה, מי שמקיים אותה, הקדוש ברוך הוא מקיים אותו בעולם, זאת אומרת משאיר אותו ושומר עליו. קהל קדוש, אני רק רוצה להקריא לכם שלוש כתבות אחרונות מהיממה האחרונה, ואולי שנבין לאיזה תקופה אנחנו הולכים, ומה מחכה לנו בכל המדינה כאן. אז אני לא יודע אם אתם יודעים, אליאב, דובר צהל דניאל אגרי אתמול עלה בשידור מיוחד מיד ככה במוצאי שבת והציג תמונת מצב שחיזבאללה עשה את כל הטעויות שאסור עלו לעשות בכדי שישראל תתקוף ובצדק. ואז הוא הציג את כל העניין של ההסכם 1701 ואת כל מה שהם עשו מאז השביל העשירי ואיך הם נמצאים במקומות שאסור להם להיות ולגור ולהתגורר במקום הזה, הליטני וכל היתר. והרבה אנשים ככה הרימו גבה, למה דובר צהל יוצא להסביר למה אנחנו תוקפים בלבנון ולא מחזירים את התושבים לצפון. הוא אתמול בא בהסברה, ניסה להסביר את כל מה שקורה בצפון. 10 דקות לפני אמר בכיר בצהל שעוד כמה רגעים עם ישראל ישמע את ההסברה על מה שהולך להיות לאחר כמה ימים לאחר מכן. זאת אומרת, בא אתמול דובר צהל והסביר את הסיבות שישראל תוקפת בלבנון ורמז לזה שיש סיבה מוצדקת למלחמה בלבנון. זה היה אתמול במוצאי שבת. היום הרמטכ"ל ושר הביטחון דיברו כבר בצורה שונה לגמרי מאתמול ואמרו שמלחמה בצפון הארץ היא בלתי נמנעת. רק אנחנו מחפשים עכשיו עם כל הכלים איך למגר את הפגיעה במדינת ישראל. לתקוף אנחנו יודעים, יש לנו את כל היכולות לתקיפה חזקה ומסיבית שתחזיר את חיזבאללה לתקופת האבן, אבל אנחנו יודעים שגם במערך ההגנה אנחנו צריכים מאוד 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 לדאוג, ועל זה עכשיו אנחנו מתבייתים. והיום אמר גלנט שישראל עם החרטום, ישראל עם הפנים, עם כל הכלים והמטוסים, בצבא, בים, באוויר וביבשה, אנחנו כולנו מכוונים לצפון, כולנו מוכנים למלחמה. זאת אומרת שמי אתמול בערב כבר עושים הסברה לעולם ולעם שאין מוצדק מזה, כמו שהסבירו לנו שאין מוצדק בשביל העשירי לפתוח במלחמה בעזה, גם כאן מסבירים לנו שאין סיבה מוצדקת מזו לפתוח מלחמה בצפון. כולנו מכינים אותנו למלחמה הקשה ביותר. גורם בכיר במודיעין הישראלי אומר, מאז קום המדינה לא ידע מדינת ישראל רגע קריטי כמו הרגע הזה 2024. הוסיף ואמר, אם תיפתח חזית בצפון לא ידע מדינת ישראל מקום המדינה מלחמה קשה מזה. זאת אומרת, כולם מדברים היום על מלחמה, כולם מדברים היום על מכה מאוד קשה, כולם מדברים פה על ימים קשים מאוד. ועל כן הכנתי את השיעור הזה כאן היום. כי בימים שתהיה מלחמה קשה ויהיה גוג ומגוג ויהיה סוף העולם ותבוא הגאולה, הגמרא כבר כתבה מי יישאר כאן. ואחד מהסימנים זה חוכמת סופרים תשרח. ירא חטא ימאסו. זה 2 מתוך הרבה סימנים מתי הקדוש ברוך הוא יגיד די. 2 מהם ירח חטא ימאסו. אתה תראה אנשים שמאמינים גם בצרה שלהם ותגיד יאללה מאמין, באחרי מה זה מאמין? עדיין מאמין? במי אתה מאמין? אין שם כלום.
אתה תראה אנשים מניחים תפילין והוא יגיד לך, מה אתה מניח תפילין? סוב אותך, מה אתה פגני? תראה, ישאל אתכם כיסוי ראש, יגיד לה, את מיושנת. חלס, לכי תעשי גוונים, תעיפי את השיער, למה להתחייר? אמא תגיד לבת שלה, את בת 24, למה חצאיות ארוכות? מיני יפה לך, יושב על ההכבול. אתה תראה, אבא אומר לבן שלו, מה חסר לך בחיים, מה לעשות? שיעור תורה? השתגעת? לשבת ללמוד תורה, מה יש לך שם? לך תעבוד, יא פרזית. אומרת התורה, יעבוד אור. ירחת, ימאסו. אנשים נמאסתם לראות אנשים שלא רוצים לעבור עבירות. בוא למסיבה. מסיבה? אני? שבועיים לפני היינו. לא, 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 אני מאזנו וחזרתי בתשובה. חזרת בתשובה? מה זה חזרת בתשובה? מה אתה, מפגר? מה זה חזרת בתשובה? יש פה ליד בית שען, בביקה, מסיבת טבע. אתה יודע איך אני מעיין, אתה יודע איך תעוף באוויר? מה קרה לך? אתה תקבל כדור, יותר טוב מכדור בראש. בוא נעוף. נילס, בוא נעוף. הוא אומר לו, אחי, אני חזרתי בתשובה, אני לא הולך. הוא אומר לו, אתה משוגעת, השתגעת. אתה התחרבנת. זה אומר את הגמרא, ירחת. נמאסת. לאנשים נמאס לראות ירחת. הוא רואה אותך נמנע מעבירה. הוא רואה אותך שומר על העיניים, מה אומר לך? יאללה, משחק אותה יסודי. משחק אותה זה, דספיק, מספיק. תיגע בדודה שלך. לא, אני לא רוצה להגע, שומר נגיע. שטויות זה דודה שלך. יורד עליו. מה אומרת הגמרא? ירחת עם האסו. מה הסימן השני? חוכמת סופרים תשרח. מה זה חוכמת סופרים תשרח? אנשים כבר לא רוצים שחכמים ותלמידים ובני תורה, הם לא רוצים להקשיב לעצות שלהם. הם לא רוצים שהם יהיו בעולם, יהיה להם טוב בעולם. הם לא רוצים, יש להם עין רע על סופרים, על חכמים, על תלמידים. הם רוצים לראות עבריין עם וילה. אבל דתי עם וילה? מה פתאום, חס שלום. דתי צריך להיות במלונה של כלב. הם רואים אדם, בן תורה, נוסע על רכב פאר? מה זה גנב, לא? בטח הוא קשור לחברי כנסת שם, בטח הוא קומבינטור, בטח הוא גנב שטחים, מה זה? למה? אבל אם עבריין בונה על 5 דונם, 1,200 מטר בנוי, בית ב-25 מיליון שקל, עובד קשה. די כמה אנשים הוא פירק. זה לא סתם, זה לא קל רבנו. אתה יודע, הוא הולך לבתי עסק, לוקח להם 20,000. חווה, רבנו, זה לא פשוט. הוא מסכן את עצמו. אחד כזה יכול להיות בכלא 30 שנה, הוא מגיע לו מייבח כפרה עליך. לא מגיע לו מייבח. זה אומרת הגמרא, חוכמת סופרים תזרח. והיום, בבוקר שהכנתי את השיעור הזה, ראיתי חידוש יפה. והחידוש אומר ככה, שכאשר יהיו ישראל הפוכים מהדור תהפוכות שיהיה בדור שבא בו משיח, זאת אומרת שעכשיו, לפי ההיגיון, בן צריך לכבד את אבא. וכתוב בסימנים שם שהבן אינו מתבייש מאביו. הבן צריך לעשות כבוד לאבא, להתבייש ממנו, להיות גאה בו. איזה דור יהיה? שהבן לא מתבייש מאבא שלו. הבן, אין לו בושה מאבא, עושה מה שהוא רוצה, מדבר כשהוא רוצה. זה דור שיבוא משיח. אומר, אם בדור הזה יבוא משיח, צריך לשמוח, כי סוף סוף יבוא משיח. נכון שהגענו לזה וזה מצער, אבל יבוא משיח. אומר, טוב, אז מה משמח בזה שיבוא משיח ואני לא אהיה כאן כי כולם ילכו? לא אומר, מי שיתנה ככה לא יישאר. אבל מי שיהפוך את מה שהפכנו, הוא כן יישאר. זאת אומרת, מי שכן יעשה עדיין כבוד לאבא שלו, יש סיכוי שהוא יישאר. מי שעדיין יעשה את מה שכתוב שיתפך, כי בגלל שיתפך לא יישאר. אז אם תהפוך את מה שיתפך, יעני, תחזיר את הקערה למקום שצריכה להיות בו, ולא תשאיר אותה על פיה, אז תתשאר. מה עשינו בדור הזה? לקחנו את הכוס, שימנה שתינו, כן? והפכנו אותה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם עכשיו הכל הפוך, אני אהפוך אתכם כדי שתתפכו בחזרה. זאת אומרת, אני אחרוש את הארץ, אני אהפוך אתכם, כדי שתחזרו לבני אדם טובים.
כמו שאתם אומרים להיות, כמו שעשה ברבא שלך ושל כולם פה. אומר השם, אבל רגע, אבל אומר הקדוש ברוך הוא, רגע, נכון, ייפול מצדך אלף, ובבא ממיניך, אליך לא ייגש. יהיו אנשים שישארו. מי יישאר? אומר הקדוש ברוך הוא, מי שלקח את הדור ההפוך הזה, והחזיר אותו לקדמותו, למה שצריך להיות ביום שיבוא משיח. אז אתה, יש לך זכות להישאר. אז אני הכנתי יום שיעור על המצווה בלסייע ולהחזיק בבני תורה. ובואו תשמעו שיעור מתוק, שיהיה לכם נשים, כי גם אתם מתפרנסות, כי גם לכם יש שכנים דתיים, גם לכם יש בעיר אנשים חרדים, גם לכם יש במשפחה אנשים שומרי תורה ומצוות. בואו תשמעו כולכם שיעור, שמי שישמע אותו ויקיים אותו, מובטח לו, לפי הגמרא, הזוהר הקדוש, המהרש"א, רש"י, ליקוטי מוהר"ן רבי נחמן מברסלב, ועוד ועוד ועוד, שמי שיקיים את זה, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה מאלה שהחזרת את הכוס על פיה, ועכשיו שירד הגשם, אתה לא תתרטב, אלא יהיה לך מה לשתות. אתה לא תנזק. דעו לכם, גשם, יש צד שהוא מזיק. ויש לגשם צד שהוא מועיל. לא כל הגשמים גשמי ברכה. אנחנו בשיעור הזה ננסה להפוך את הגשם לברכה ולא לכללה. אז בעזרת השם, בשיעור הזה אני אתן שיעור, אחרי הנקודות שנגעתי בהם, אני אתן שיעור קצר, קולע, אם יהיו שאלות, באהבה גדולה. בסדר? שיעור מתנה, לי, לכם, לכולנו, כדי לדעת איך לחיות נכון בדור הזה, ואת מי להעריך, ומי להשקיע, ומה להשקיע, כדי שלא נשקע. אומר הרב, ככה מובא בהלכה, מצווה גדולה, להחזיק ביד לומדי תורה, ולסייע להם בפרנסתם. וזאת בתנאי שמדובר במי שהציבור נצרך לתורתו. ככה מביא הרב. אומר, יש מצווה גדולה, כמו להיות בשמחה, להניח תפילין. יש מצווה להחזיק ביד לומדי תורה. יש אדם שלומד תורה? תחזיק בו. למה? פרנס אותו. למה? כי שהוא יקח מים, הוא יברך שהכל נהיה בדברו. שהוא ילך לקנות משהו, הוא יקנה דברים קשרים. שהוא יעשה שבת, הוא לא יחלל אותה וישרוף את השבת, הוא יקדש אותה. אז בזכותך, שהבאת לו פרנסה, הוא קידש את הקודש. הוא לקח את החומר וקידש אותו. אז בזה שאתה מחזיק לומדי תורה ומסייע להם פרנסתם, יש בזה מצווה גדולה. אבל יש לזה תנאי, אומר הרב, וזאת בתנאי שמדובר במי שהציבור נצטרך לתורתו. לא סתם להחזיק במישהו, אומר הרב. לך תחזיק במישהו שאנשים צריכים אותו. עכשיו את צורך העניין. אתן לכם דוגמה לפני שאני אמשיך. אדם שמציל אנשים, נגיד מנתח לב, יש אחד כזה בבית חולים. הוא עכשיו הולך למות רעב. אם הוא לא יהיה, כל מי שלו בעיות לב ימות. אם אין את המנתח לב, אדם בא עם בעיות לב, ימות, אין מנתח לב. הוא אומר לך, אני רעב, רק אם תיתן לי לאכול, אני אשרוד. לא רוצה כלום, תן לאכול. עכשיו, אתה אדם חכם, אולי אתה לא צריך, אין לך בעיות בלב. אבל מחר רבא שלך, עם כל החיסונים האלה, יהיה לו בעיות בלב. יש אנשים פה חצי מדינה, יש להם בעיות בלב. אתה בתור אדם שאוהב את כל הציבור, האם תתמוך במנתח לב הזה, כן או לא? תענו לי. איך זה ברור? אם הוא לא יוכל, הוא ימות מרעב. לא יהיה מנתח לב. כל מי שלו בעיות לב, אי אפשר לטפל בו. האם אדם שאין לו בעיות בלב, האם הוא יתמוך במנתח לב או לא? זו השאלה שלי. עכשיו אתה סתם, אתם... יושבת פה גברת, שאין לה בעיות בלב, ואומרים לך שבבית חולים, פלוני, יש מנתח לב אחד רעב. אם הוא תוך שעתיים לא יוכל, הוא ימות מרעב. ואז כל אלה שיש להם חולי בלב, ימותו, כי אין מי שינתח אותם, אין מי שמבין בהם. האם תרוצו להכיל אותו, כן או לא? למה כן? או, רבנו, אתה אומר, יש לך שחושב על עצמו, מה אומר על עצמו? אבל אומר הרב, גם לחשוב על עצמך, לך תרפא אותו. מי יודע מחר יהיה לך כאבים בלב? מי יודע לאבא שלך יהיה כאבים בלב? יש מנתח אחד, תאכיל אותו. נכון? אז רגע, בזה שמאכילים אותו מצילים נפש? כן, תראו מה הרב אומר. אומר הוא, זאת בתנאי שמדובר במי שהציבור נצרך לתורתו. כגון, שהוא מלמד תורה, הוא לומד על מנת ללמדה. עכשיו, יש אדם לומד תורה. הוא לא רק לומד רבנו,
חיילים הקדושים פה, תקשיבו, הוא לא רק לומד תורה, הוא גם מלמד תורה. כשאדם מלמד תורה, לצערי, גם בדור הזה צריך לדעת ממי ללמוד. כן, יש כאלה שמלמדים שיגעונות, חולאים, כל מיני כתות, דברים עזועים, אבל לא משנה. נגיד שעכשיו יש אדם שאתה יודע עליו, שהוא באמת הציל אנשים, מציל אנשים, עושה שלום לאנשים, מטיב עם אנשים, מחזיר בתשובה אנשים, מלמד את המידות טובות, ערכים, מוסר, מלמד את הילדים לכבד הורים, מלמד את הגבר לכבד את אשתו, מלמד את הנשים לכבד את בעלה, וכו' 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 על כן הדרך. עכשיו אתה בתור אדם פשוט מן המניין, לא צריך את הרב הזה. אבל, אתה מבין שאם אתה לא תחזיק בו, ויום אחד הוא יגיע למצב של רעב, יש לו שתי אופציות. או שהוא יצא לעבוד, ואז הוא לא ילמד. ואם אני לא ילמד, אני לא יכול ללמד. כאילו איך אני למד אותך משהו שלא למדתי? אני בשביל ללמד אותך צריך ללמוד. וכל יום שאני יוצא לשיעור, אני יוצא לשיעור עם נושא חדש. איך אני אחדש לך אם לא למדתי היום ומחר ומחרתיים? אני בשביל ללמד צריך ללמוד. עכשיו, אם אני רואה שאני מת מרעב, יש לי שתי אופציות. או אני נשאר מת מרעב ואז אני מת מרעב, או אני יוצא לעבוד. בשני המקרים, אני לא יכול ללמד יותר אותך. פספסנו בעולם בן אדם, לא אני, כן, נתתי דוגמה, כן, חס שלום. אז פספסנו בן אדם בעולם שמלמד תורה. יהיה עכשיו אדם פחות, שעוזר למאות ואלפים. זה בדיוק אותו דבר כמו עם המנתח לב. צריך להחזיק בו, כי הוא מטפל ומחזיק באחרים. אז יש מצווה גדולה להחזיק ביד לומדי תורה, ולסייע להם פרנסתם, וזאת בתנאי שמדובר. במי שהסיבור צריך לתורתו, כגון שהוא מלמד תורה, או לומד על מנת ללמדה. ממשיך הרב ואומר, וכל כך גדולה המצווה הזו, איך היא גדולה? כמה היא גדולה? אליאב, תראה כמה היא גדולה. עד שבזכותה אפילו, עמי ארצות, אתה יודע מה זה עם הארץ? היום תגיד מישהו עם הארץ, הוא לא יודע אם הוא ייפגע פעם, להגיד עם הארץ, זה הכללה הכי גדולה. וכל כך גדולה המצווה הזו, עד שבזכותה אפילו עמי הארצות יקומו לתחיית המתים. אפילו עמי ארצות יקומו לתחיית המתים. מסביר הרב איך שכן אותם עמי ארצות שאינם קשורים לתורה הנצחית ואינם מקיימים מצוות בסיסיות, אין להם קשר עם החיים הנצחיים. עכשיו אדם שלא מקיים תורה, איך הוא יקום לתחיית המתים? אדם שלא מתנהג יפה, לא מדבר יפה, רואה מה שאסור, שומע מה שאסור, לא מניח תפילין, לא שומר שבת, כן, בין בפן המצוות בינינו לבינו, לבין מצוות בינינו לבין חברו. אדם שעכשיו, הוא לא מבין שיש נצח בעולם. הוא חושב חיים, איך אומרים היום? חיים פעם אחת. זה השקר הכי גדול. רבותיי, לא חיים פעם אחת. מתים, אבל חיים כל יום מחדש. כל יום מחדש זה חיים חדשים. כל יום מחדש יש לנו משהו חדש בעולם. כל יום הקדוש ברוך הוא נותן לנו לחיות מחדש את החיים. לא חיים פעם אחת. אנחנו חיים כל יום מחדש. מתים מכאן פעם אחת. עד שנמות צריך לחיות ולחיות נכון. אז אומר הרב, יש כאלה שהם עמי ארצות, שהם לא קשורים לתורה הנצחית. התורה זה נצח. נצח ישראל. לא ישקר. כל התורות בעולם נמחקו. כל הדתות בעולם נכחדו. כולם, ישראל, לנצח תישאר. אומר הרב, ואלה שלא מקיימים את המצוות הבסיסיות, אין להם קשר עם החיים הנצחיים. אז איך הם יקום תחיית המתים? סתם דוגמה. יש פה אבא של מישהו חילוני גמור. לא מקיים תורה. לא תורה, לא כלום. איך הוא יקום תחיית המתים? איך? אתה אומר הילד. בוא תראה מה אומר הרב. נכון. קודם כל תשובה נכונה. אבל בוא תראה מה אומר הרב. אומר, אבל אם הם מפרנסים תלמידי חכמים, הרי שהם קשורים לעולם הנצח ויקומו לתחיית המתים. זאת אומרת, עכשיו אתה, לא אתה, חס שלום, מישהו, עם הארץ, עם הארץ. זאת אומרת, אחד בור ועם הארץ, או אחד שלא לומד תורה, או אחד גם שקשה לו לקיים דברים בתורה, או לא משנה עכשיו מי הוא, אבל יש לו מצווה אחת ביד, יש בן תורה שהוא מפרנס אותו. יש איזה בן תורה שהוא אומר, זה, לא יודע מה, אני משלם לו כל חודש, זה אני מחזיק בו, זה סל קניות, זה כל שבת כמה שקלים. אומר הרב, אומר,
אם הם מפרנסים תלמידי חכמים, בני תורה, הרי שהם קשורים לעולם הנצח. ועל כן יקומו לתחייה. ככה מובא בכתובות, גמרא בכתובות, קוף י' א' עמוד ב'. תראה מה זה. עכשיו בן אדם יכול, עובד כל היום, לא יודע מה הוא עושה. רחוק. אבל מה יש לו בלב? אהבה לירכת. אהבה לחוכמת סופרים. אהבה לבני תורה. והוא מבחינתו, אני מכיר כמה כאלה, כל חודש, חומש, יש כאלה, אני מכיר 25% ממה שמרוויחים, בני תורה. ולא סתם בני תורה, בני תורה שמלמדים תורה. אומר הרב במקום, כזה יקום בתחיית המתים. למה? אם אתה מחזיק בבן תורה, מה אמרנו? שלומד ומלמד. לא, הוא מה עושה? הוא מחיי אנשים? אחד שעכשיו מלמד אתכם תורה, הלכות, מדרשים, דברים. הוא נותן לך חיים? הוא מציל לך את החיים? הוא מלמד אתכם איך נכון לחיות בחיים? הוא פותר אותך מכל מיני עבירות שאתה עושה? הוא מוריד לך את התאבות? הוא מוציא אותך מהעבירות? כן. הוא מחיה אותך? הוא מציל אותך? כן. הוא מציל נפשות? כן. הוא גורם לך ומזכה אותך לקום בתחיית המתים. עכשיו בא אחד שאין סיכוי שהוא יקום. עם הארץ. רחוק. אבל בזכותו, אותו אחד שלימד 1,000, לא יכול להיות שהאלף יישארו וזה שלימד יישאר, וזה שבזכותו כל 1,000 למדו לא יישאר. אליף, אתה הבנת את המהלך? זאת אומרת, אומר הקדוש ברוך הוא, מי הגדול? המעשה או העושה? לפי התורה, מי יותר גדול? המעשה או זה שעושה? מה יותר גדול? המעשה או העושה? גדול המעשה מן העושה. אני נקרא עושה. מה אני עושה? אני עושה לכם פה שיעור. מי הביא אותי? צביקה ואליאב. הם המעשה. אם הם לא היו מביאים אותי, אני הייתי כאן? לא. היה פה הכל ככה מאורגן? לא. היה פה מצלמות שמשדרות הביתה בשידור ישיר? לא. זאת אומרת, כל מה שאתם צופים ורואים ולומדים, ומחיים את עצמכם בשיעור הזה, זה בזכות פה, במקרה הזה, שני אנשים. עכשיו, מה הם עושים בחיים שלהם? הרבה תורה. אבל בוא נניח שהם לא היו עושים כלום. עמי הארץ. הם רחוקים מהנצח. אין להם מושג בתורה ואפילו לא בבסיס שלה. אבל בזכותם מאות ואלפים לומדים תורה. בזכותם. אני יכול פה אחרי השיעור לצאת, לתת למישהו יצא טובה שהוא שאל אותי שאלה. בזה אומרת התורה, אפילו עמי הארץ זוכים לקום בתחיית המתים. למה? כי החזיקו בבני תורה שלומדים ומלמדים. ואם יש לך אחד כזה, זכית. הלאה, תקשיבו איך זה מתקשר לדור שלנו. איך קמים בתחיית המתים ואיך נגאלים בזמן של ביאת משיח, שהקדוש ברוך הוא אומר אותך אני גואל. תקשיבו. עוד אמרו חכמנו, בגמרא אחרת, תכף נקרא אותה, פסחים נון ג' ב', ותכף נביא גם את תנחומה, ביוד ז', בפרשת ראה שם, תכף נביא את זה. שכרם של המסייעים לתלמידי חכמים ובני תורה בפרנסתם, שבעולם הנשמות יזכו לשבת בישיבה של מעלה. הגמרא אומרת, למה תזכה לשבת בישיבה של מעלה? מה זה ישיבה של מעלה? אנחנו בכיפור, מה אנחנו קוראים? בישיבה של מעלה, או בישיבה של... תגיד לי, אנחנו עכשיו באיזה ישיבה? של מעלה או מטה? כולם פה יושבים בישיבה של מטה? אולי כפרה עליך. אלא אתה, שם ישמור אותך אתה. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אוקיי, מי יושב בישיבה של מעלה? צדיקים. מי שיש להם את הזכות. מי שעבדו פה את השם באהבה, איפה הם יושבים? ישיבה של מעלה, מי זה ישיבה של מעלה? עם הקדוש ברוך הוא. פה למטה כולם יושבים. מי הבטיח לך שתשב בישיבה של מעלה? רק מי שקיים את תורת אלוקים. אבא נותן לכל הילדים שלו מפתח. 100 ילדים, קחו מפתח.
עם המפתח הזה תפתחו את הבית, תיכנסו. 30 לא הגיעו, ועוד 30 הגיעו בלי המפתח. כל היתר פתחו ונכנסו. כמה אבא, עם כמה ילדים הוא יושב? מתוך 130 לא הגיעו, 30 הגיעו בלי מפתח. כל היתר פתחו ונכנסו. 40. אומר הקדוש ברוך הוא, גם התורה הזו זה מפתח. אם קיימת אותה וסיימת איתה והגעת איתי שהיא ביד שלך, פתח, כנס. אם לא קיימת אותה, אז לא הגעת. ואם היית כזה ככה ככה ובסוף כפרת חלילה, אז אולי הגעת אבל בלי מפתח, אז אין, לא תוכל להיכנס. מי ייכנס? זה שקיים אותה ושמע אותה, נעשה ונשמע, והשתבח שמו לעד, והוא נכנס. כשאומר השם, אתה יודע מי עוד נכנס? זה שגרם להוא לקיים את כל התורה. גם הוא נכנס. למה? כי בזכותו הוא קיים את כל התורה. כי אם הוא לא נותן לו את הזכות ואת הכלים, הוא לא היה מקיים. לכן גם הוא יושב בישיבה של מעלה. עוד אמרו במדרש, תנחום הרי יוזיין. המפריש מעשר מרווחיו ונותנו ללומדי תורה זוכה לאושר גדול מאוד. אם אתה מחזיק בבן אדם שלומד ומלמד תורה, אם אתם רוצים, יש מלא סגולות היום באינטרנט, בטיק טוק, שמיק טוק, כל הטוק טוק, טק טוק, טיק טק, טיק טיק טק, טיק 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 קטן. יש מלא סגולות, תפוח, אגס, גויאבות, אנשים נהיו ירקנים, לא משנה. יש היום טרנדים כאלה של סגולה, תעשי ככה, קחי את המים, תעשי במים, לא יודע מה, עוד שנייה תעשה גם בועות, לא יודע, אנשים נהיו דגים, לא משנה. בקיצור, אומר הרב, אומר בעל המחבר, אומר את ההלכה, אומר את התורה, אומר המדרש, אומר הזוהר, אומרים כל הספרים, רוצה סגולה לאושר, קח את הכסף שהשם פרנס אותך, קח את המעשר חומש שלך, ותן אותו לבן אדם שלומד ומלמד. זה כמו שהחזקת את המנתח הכי חשוב בבית חולים, שבלעדיך הוא מת מרעב. בזכותך הוא אוכל ויש לו חוזק להמשיך להציל. ולא רק שאתה זוכה לישיבה של מעלה, לקום בתחילת המתים, אתה גם זוכה לאושר. תראה כמה טוב יש בלהחזיק בבני תורה. אז זה אומרת הגמרא, יבוא דור שכולם ירצו להחזיק בכל מיני שטויות, לתמוך בכל מיני אבלים ולא בבני תורה. ואז יתקיים, ירא חטא ימאסו וחוכמת סופרים תסרח, ובעצם המשיח מגיע בגללנו, כי יש פה גועל נפש, כי לצערי אנחנו היום מעריכים הכל ולא את מה שצריך להעריך באמת. אנחנו משקיעים בכולם ולא מה שצריך להעריך ולהשקיע באמת. כולם נהיו יותר חשובים ממי שהכי חשוב באמת. ולהציע, לצערי, זה באמת באמת נהיה ככה. אז זה שיעור מאוד חשוב לי, נושא מאוד יקר לי, כי אני רואה הרבה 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 בני תורה שרוצים להמשיך ללמוד וללמד, ואין לי שתומך בהם. אני, יש לי בן אדם שמזכה את הרבים באזור שאני גר בו, שאמר לי שאם אני ממשיך ככה, אני נופל כבר לחובות והלוואות, אני פשוט יצא לעבוד. וחבל לי עליו, כי הוא בן אדם שיש לו תורה כזו יפה, יש לו תורה כזו מתוקה, יש לו תורה כזו מדהימה, תורה כזו יפה, שאנשים מתחזקים ממנו מאוד, מתקרבים בזכותו מאוד. והוא אומר, אני מקרב, אני מציל, אני עושה, אבל בסוף אני נשאר רעב. אין לי כבר איך לשלם, לא, אין לי לשלם את השכירות של הבית. אנשים באים אליי, אומרים לי, הרב, אתה יכול לדבר על זה, תעשה טובה, ואני אומר, תראה לאיזה דור הגענו. וואלה, בן אדם משקיע בהכל, משקיע גם באנשים, עוזר לכולם בחיים. אבל לזה שעוזר לכולם, הוא לא עוזר. אתם יודעים, בחיים זה כלל גדול. המשמח תמיד עצוב. הליצן תמיד בדיכאון. זה שעושה לכולם חיוכים, הוא האחרון שמחייך. ומי השם? אנחנו. שחושבים שזה שעכשיו הוא חזק מול המצלמות, או זה שהוא מחייך לכולם כי הוא ליצן,
רגע אחרי הוא מוריד את התחפושת, את האף האדום, את השיער הצבעוני, הוא מוריד את הבגדים, הוא חוזר להיות אדם. שאלת אותו אם הוא גם שמח אחרי? זה שהוא נראה חזק מולך, מול מצלמה, או שאתה רואה אותו מתלהב וצוחק פרחן בשיעור, פורח, זה כי הוא אוהב תורה. שאלת אותו אם הוא צריך עזרה? שאלת אותו אם הוא גומר את החודש? שאלת אותו אם מחר שהוא הולך הביתה, המקרר שלו מלא? אתה התמלאת בשיעור שלו. אתה קיבלת כלים בשיעור שלו. אתה בשיעור שלו ניצלת, הצלת את הבית, הצלת את הילדים שלך, התנהגת יותר יפה בבית להורים שלך. אתה קיבלת כלי בשיעור. אתה כיבוד הורים שלך גדל בשיעור. אתה החלטת שאני עוזב את התומה שאני נמצא בה. אני יוצא מהשטויות שאני עושה אותם. בזכות הבן אדם הזה. שאלת אותו אם הוא צריך עזרה? תראה אותו חזק. מי אמר שהוא חזק? אתם יודעים כמה אנשים יושבים בינינו פה שהם מחייכים לאנשים? רגע אחרי שהם מסתובבים נכנסים לאוטו, בוכים ברכב? אתם יודעים כמה אנשים פה שאתה מסתכל על המצב, אתה אומר, וואלה, וואלה, איזה בעל אמונה הוא. אתה יודע כמה הוא שבור מדי פעם? שאלת אותו פעם, אם הוא צריך אותך שם? זה אומרת הגמרא, ירחת עם האסו, חוכמת סופרים תשרח. האמת תהיה נהדרת. כמה אדם צריך להיות אכפתי כלפי הזולת שלו? על אחת כמה וכמה להציל את הזולת שלו, ועל להציל את מי שמלמד ולומד ומלמד אנשים שהוא בעצם מציל אותם. גם המציל צריך שיצילו אותו. אם אני אגיד את זה לכל חילוני, יש לך מציל בים? כן. מה אתה אומר שהמציל יעבוד חינם? לא, מציל אנשים רבנו. ואם אני אגיד למציל בוא תעבוד חינם? לא, אבל זה הפרנסה שלי. מה, אתה לא באת להציל? לא, ברור שבאתי להציל רבנו. אני מקווה שלא יהיה מה להציל, אבל אני באתי להציל. ולא תבוא לשם שמיים. אני בא לשם שמיים, אבל מה? בסוף צריך לפרנס, נכון? ואם אין באפשרותך להציל, אז אין לך זכויות? עוד פעם? עוד פעם, עוד פעם? או, יפה, יפה, את שואלת שאלה, את שואלת שאלה יפה, את שואלת שאלה יפה, אני מקבל את השאלה שלך, ואני אתייחס לשאלה שלך. את אומרת, אם לבן אדם אין את האפשרות להציל בן תורה, אז הוא לא יקום. קודם כל אנחנו מדברים על הכללי, שמי שמקיים תורה, ומבין מה זה נצחיות שזו התורה, ודאי שהוא יקום. עכשיו, מצד שני, אם בן אדם רוצה להיות בביטחון שלם שהוא יקום, או שבזכותו, בזכות המעשים שלו, יקומו הורים שלו הוא בעצמו, אז ודאי שהוא יכול להציל. ואני אתן לך דוגמה הכי יפה. אין אחד פה שלא יכול לסייע לבן תורה. אני אתן לך דוגמה. אני מכיר אנשים ששאלו אותי שאלה כזאת, מה, ואם אין לי רבנו? אני שאלת אותה מהשן, הוא אומר לי כן. אמרת לו להכניס סרטן לגוף יש לך, ולבן תורה להכיל אין לך? דבר שני, אנשים פה מוזמנים להרבה אירועים. ללכת לאירוע ולשים עטפה יפה, לכולנו יש. ולעזור ב-50 שקל למישהו שאין לו מה לאכול, אין לנו. זאת אומרת, זה לא עניין של יש או אין, זה עניין של רצון והבנה וסדר עדיפויות בחיים למי לעזור ולמי לא. אנשים באים ואומרים לי, רבנו, אני מרוויח 7. ממה אני אתן 700, 1400, חומש? מה אני אתן רבנו? לא יישאר לי. אני אומר לו, אין בעיה, לא יישאר לך, רק... תראה, אני אשאל אותך שאלה. מותרות למותרות יש לך? ודאי שיש לכולנו. ללכת לשים מעטפה באירוע, לשים מתנה יפה יש לנו? כן, לקנות מתנה לחבר יש לנו, לכולם יש לנו. אבל לעזור לבן אדם שרעב, אין לנו. זאת אומרת, אם לבן אדם היה סדר עדיפויות, להפחית מעצמו, להפחית מהתאוות שלו, להפחית מכל היצרים שלו, להפחית מכל, אני מכיר בן אדם שכל פעם אומר לי, לא נשאר לי כסף, רוצה לעזור, אין לי. ואני יודע שהוא פעם בשבוע הולך למסעדה, והמסעדה הזאת יוכל לאכול בבית, ב-100 שקל. הולך למסעדה, אוכל ב-700 שקל. אני בעד לאכול במסעדה, אני בעד לצאת לבלות, אני בעד לצאת לטייל עם הילה, אני בעד. אבל אני לא בעד אלה שיוצאים ועושים בזבזים, ואז הוא אומר לך שלעזור למסכנים, 50 שקל אין לו. זאת אומרת, אף אחד פה לא אמר שצריך לקחת בן תורה ולפרנס אותו ולהחזיק לו את הבית שלו. לא.
אבל זה ייתן טיפה, וזה ייתן טיפה, וזה ייתן טיפה, וזה ייתן לו מנה אחת ביום, וזה יקח אותו יום שלם, שתי מנות ביום, לא יודע, סתם נותן דוגמה, כן, להבנה. וזה ייקח יום אחר, וזה ייקח טיפה יעזור, ושלוקחים קופת צדקה ושמים שקל, אחרי חודש נהיה שם 150 שקל. אז בשקל אנחנו לא קונים הרבה, אבל ב-150 כן קונים, איך? שכל אחד נתן טיפה לבן תורה. מה, איך מגיעים לזה? רק עניין של רצון. רק עניין של רצון. זה צדקה, זה צדקה, וכתוב צדקה תציל ממוות, אבל צריך לדעת לא להרבב בין הנושא שיעור לבין נושא אחר. יש נושא שנקרא נושא הצדקה. צדקה זה דבר גדול, נותנים את זה לכולם, לא משנה מי. אפילו לגוי, דודה יקרה, אפילו לגוי אפשר לתת צדקה. תאמיני לי. אבל פה אנחנו מדברים על נושא מסוים שאנחנו רוצים להתמקד בו, מה המעלה של מי שמחזיק במי שמציל אנשים, מלמד אנשים, במי שלומד ומלמד, וזה בעצם מה שאני רוצה ללמד היום, בסדר? אוקיי, קודם כל, לתת, זה טוב לתת וצריך לתת. אבל תמיד יש הבדל במה, למי נתנו. הרי, אני אשאל אותך שאלה. בא עכשיו בן אדם שרוצה 10 שקל ונתת לו, בא אחר נרקומן רוצה 10 שקל ונתת לו. האם את חושבת שב-10 שקל שנתת לשניהם יש לך אותו שכר? יש לך מצוות צדקה. עשית צדקה. האם השכר והתוצאה של שניהם היא אותה תוצאה? לא. הנרקומן אסף לעוד מנה. הוא אסף לאיזה באמת פלאפל. זאת אומרת, נתת 10, אבל במקרים האלה שהם שונים, ה-10 שלך הניב פירות אחרים. בסדר? הבנת זה? בסדר? השיעור הזה בלי קשר מוקדש לכל חיילי צבא הגנה לישראל. שיחזרו הביתה לשלום. שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם הביתה להוריהם ולילדיהם במהרה. לנשותיהם במהרה. ושבעזרת השם כל חיילינו החטופים ששבועים יחזרו הביתה במהרה לשלום. ושבעזרת השם לא תהיה עוד אמא בעולם שתקבל ארון מתים. אל הילדים חיים, אמן. הלאה. רק את הקטע הזה אני אסיים, ואני אשור את זה פשוט מחולק לכמה חלקים, אז בחלק של היום אני רוצה רק להתמקד לזה, כי יש לי חלק עוד אחד שאני אמשיך אותו בשיעור אחר. אז רק לחלק הזה. ממשיך הרב ואומר, בעצם, למדים אנחנו, עד לכאן, שמי שמחזיק במלמדי ולומדי תורה, זוכה בשלושה דברים. לקום בתחיית המתים. דבר שני, זוכה שיושב בישיבה של מעלה. ודבר שלישי, זוכה בחייו לאושר. מה ההבדל ביניהם? תראו. אחד, זה בחייך תהיה עשיר. שתיים, זה במותך, איפה תשב. שלוש, בתחיית המתים, תקום או לא. זה השלושה דברים שזוכה. במי? במי שמחזיק במלמד ולומד. יותר נכון, לומד ומלמד, כי אי אפשר ללמד בלי ללמוד. אז לך יש את השלושה מתנות האלה, את השלוש מתנות האלה. לזה שהחזקת בו, אתה לא יודע כמה יש. למה? תראו, מבחינתך זכית לשלוש מתנות. תחיית המתים, ישיבה של מעלה ואושר. אומר הרב, שלושתם מובטחים לך. אבל שמך, אומר הרב, גדול מכל השמות שבעולם. למה? זאת אומרת, השם שלך הוא גדול, למה? כי מי שנותן, הוא לא כמו המקבל. המקבל שמקבל מתבייש. הנותן שנותן, מקבל קצת כבוד. מלבד השלוש המתנות שיש פה, מה עוד יש פה מתנה גדולה לאדם? מה עוד יש פה? שכל החסדים שעושה אותו אחד, הם בעצם שלך. מלבד למתנות שהשם מבטיח,
כל מה שהוא עושה זה שלך. זאת אומרת, אתה יכול לעשות הכל מהכל, ובסופו של דבר, בזה שהחזקת בו, אתה החזקת וזכית שמה ששלו, הוא גם שלך. בלי שעשית. וזה בדיוק המתנה הגדולה, שיש לך שותפות מלאה לכל מעשיו וחיותו של האדם הזה. וזה מה שאומרת התורה, זה נקרא שכרם של שני אחים. מי הם היו? אני בטוח שאתם יודעים את זה. היו שני אחים. שאחד מהם היה עובד, השני היה לומד. יש מדרש שאומר, זה עשה את שלו, וזה עשה את שלו. זה היה כולו בתורה, וזה היה ככה כולו בעמל. אמרו, איך נחלק ששנינו נקיים את שניהם? נחלק בינינו. אני אתן לך מה שאני עובד, אתה תן לי מה שאתה לומד. והתחלקו זה עם זה. וזכו ששניהם יש להם חלק לעולם הבא, שיבה של מעלה, עושר גדול, תחיית המתים וכו' וכו'. אז גם אתם, אם אתם רוצים שהתורה תגדל, תשקו אותה עם מים. אתה לא יכול לצפות מעץ שיגדל ויניב פירות, אם אתה לא משקה אותו במים. יששכר זה יש שכר, נכון. נכון, יש שכר לזבולון ולישששכר עצמו, נכון. זאת אומרת, אתה היום עם ג'ריקנים של מים, שפוך על העץ, זה יניב פירות. אתה תוכל, כולם יוכלו, והעץ יחיה את עצמו כל פעם מחדש. כי האדם עץ השדה. יש מטרה לכל אחד פה בעולם הזה, להתנהג בעולם הזה כמו עץ. ועץ צריך מים. עץ צריך שישקו אותו. המזון של השורש של העץ זה המים. לכן על כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, למי שרוצה להציל את הילדים שלו, שרבותינו יש סגולה נפלאה לחינוך הילדים והצלת הילדים ובריאותם, יש פה סגולות ענקיות על השיעור הזה, שמי שתומך בבני תורה, הקדוש ברוך הוא מציל אותו מדינו של גיהנום, וכל מה שלמדנו, כמה חשוב לתמוך בהם. אתם יודעים, חס שלום, לא רוצה לקטרג. אבל יש אנשים שמחזיקים באנשים מסוימים, ולא אנשים טובים. לא עושים טוב לישראל. לא ייכנס לאן. אבל קרנות ועמותות שלמות נגד התורה, שאנשים מחזיקים בהם, תורמים להם, תומכים בהם, שישחיתו את היהדות בישראל. אתם לא, אני לא רוצה להגיד שמות, מלא. אתם לא מאמינים, עמותות בחול, עמותות בארץ, לחוזרים בשאלה, לנצרות, למיסיונריות, לאימאלה. אימאלה ואבאלה. רבנו, מיליונים תורמים להם, מחזיקים באנשים, מחזיקים במורים, בבישופים, באותם אנשים, כך בחודש 80,000. תלמד נצרות. קח 100,000, תלמד, תעשה פעולה מיסיונרית. לכו תפגינו, קחו כסף, תעמדו על הגשר, קחו כסף. צאו לרחוב, תסגרו רחובות, קחו כסף. תעשו מחאות, קחו כסף. כל העולם היום עובד על כסף, איך? הם לוקחים את הכוח שלהם ואומרים לאנשים, קונים אותם, לך תפגין, לך תעשה, לך תגיד, לך תסגור, לך, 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 לך. הורסים את העם. כזה דור שבשביל להרע, לעשות רע בעולם, אנשים יוציאו ויתנו מליבם, מהלב שאין להם. ובאותו דור, אנשים שעושים, עושים טוב ורוצים לעשות טוב, לא יהיה להם איך לעשות טוב. כי אף אחד לא נורא מחזיק בהם. ואתה רואה את זה שזה היום, זה הסימן הכי מובהק לביאתו של משיח, שהמלחמה הזאת תיפתח בצפון, היא כנראה תביא את המשיח בעזרת השם, אני מקווה, אני מתפלל, שכל החיילים האלה יקומו לתחייה. אתמול פגשתי אבא, אצל ניב ותום המתוקים והאהובים שלי, בשמחה רחמים בניו, במסעדה בראש פינה,
שאני מאוהב בזוג האנשים האלה, עם הלב הגדול הזה, שהם כל כך אוהבים לתמוך בתורה ובתלמידי בני תורה, ובסוף השיעור שיעלה בקרוב, למי שצופה בשיעור הזה הוא כבר עלה, עלה אבא שקבר את הבן שלו, אבא של חייל, ואמר, אני מאמין ומקווה שדברי הרב נכונים, ובקרוב הבן שלי יקום לתחייה. 40 יום מאז שאין לי בן. אני רוצה שהוא יקום, אני רוצה לראות אותו. הגאולה תגיע בזכות שנחזיק באנשים טובים, בזכות שנתמוך באנשים אגונים, בזכות שניתן למי שצריך לתת, בזכות שנעזור למי שעוזר באמת. ואז תבוא הגאולה, ושהיא תבוא, יהיה לנו זכות. נהיה בצד הנכון. נהיה בצד הנותן, והנותן למי שצריך לתת. כי לצערי אנחנו נותנים, ולא יודעים למי נותנים. עושים, ולא בודקים למי עושים. ואלה שנותנים ועושים, לצערי נותנים ועושים, למי שלא כל כך מטיב עם הדת ואיתנו בחיים. לשם יש לתת. לשם נותנים. לי החוסר צדק הזה מאוד כואב. אני מקווה שאנחנו לא נהיה בצד הזה, שעושים עוד יותר כאב בלב, ומחסירים ממי שבאמת צריך לתת לו. אז לפחות בחלק הזה של הנושא הזה, שאני עוד אגע בו בהרחבה יותר, רציתי להתמקד בו היום בשיעור הזה, בבית שען, מסיבה אחת. צביקה, אליאב כהן, שני המזמינים של הערב כאן, זה אנשים שדואגים לתורה, דואגים לבני תורה, עוזרים לבני תורה שלומדים ומלמדים תורה, ומבחינתם אין שום דבר יותר חשוב בעולם מלזכות את הרבים, לעשות טוב לאחרים. זה באמת שני אנשים שמהותם, שורשם, יהודם ותכליתם, זה לעשות טוב לעולם התורה היפה, נחת לקדוש ברוך הוא. טוב יותר ליהודים שרוצים לטעום מהטוב שיש כאן. ויש מי שמלמד כאן. כי אם לא נלמד, לא נדע. ואם יש מי שמלמד, ייתכן ונדע. ואם המלמד לא יוכל להגיע, או לא יהיה לו סיוע, או כוח, או עזר, איך נלמד? זה על אותו קונספט שאמרתי. מנתח לב. אם הוא מת מרעב והוא ימות מרעב, כל מי שיש לו בעיית לב ימות. תן לו קצת. יהיה לו כוח להציל. גם התורה בנויה על זה. תן למי שעוזר. תעזור למי שעוזר. ובזה שעזרת לו, והוא עוזר לכולם, בעזרה שלך, מה שהוא עזר, זה גם שלך. אולי אתה לא יודע לדבר. תביא מישהו שידבר בשבילך. אולי אתה, אין לך לשבת כל היום ללמוד תורה. אבל יש אחר שיושב. הוא לא רק יושב ולומד. הוא מלמד. תחזיק בו. וכל הזכויות שלמדנו היום יהיו גם שלך. היה לי מאוד חשוב להעביר את השיעור הזה כאן, כי אני כמעט 10 שנים מכיר את הזוג המתוק הזה. צביקה ואת אליאב האהוב שלי. צביקה הוא בן בית שלי. גם אליאב, אני זכיתי שאני גם בן בית של אליאב אצלו בבית. הזוג הזה כל כך אוהב תורה, כל כך אוהב את הטוב, שהיום באתי רק למטרה אחת, ללמד אתכם מה הזכות של מי שעושה טוב למי שעושה טוב. וכמה יקר זה לעשות טוב למי שעושה טוב. כי אם לא נעשה לאחד כזה טוב, הוא לא יוכל לעשות טוב. ולכן זה גם השאלה, הגברת ששאלה את השאלה שטוב שהיא שאלה, אז גם עכשיו בסוף השיעור זה תשובה שמאוד מחדדת את התשובה הקודמת לשאלה שנשאלתי ממנה. יש הבדל בין לעשות טוב ללעשות טוב. לטוב יש דרגה. והדרגה הכי גבוהה, לתמוך ולסייע למי שלומד ומלמד. מציל ועוזר. אתה הופך להיות חלק ממנו. והלוואי שאת זה הבנו
בשיעור כאן בבית שען. בית שען היקרים, כל השיעור הזה מוקדש למזמיני הערב, שתהיה להם פרנסה בשפע, שיהיה להם עושר ושמחה, שיהיה להם ססון ושמחה בעיקר. הלוואי שהגאולה תגיע ברחמים ובלי מלחמות. מישהו רשם לי שנראה לי שאתה מה זה מחכה למלחמה, מרגישים עליך. אמרתי לו, אתה מה זה טועה, מאמי? אני בסך הכל מכין אותנו ליום השחור שכנראה יגיע, ואני מתפלל שהוא לא יגיע. אף אחד מאיתנו פה לא רוצה ימי מלחמה. כולנו שואפים לשלום. אף אחד מאיתנו לא רוצה יותר, לא מתים ולא חיילים בארונות, ולא אנשים שמדממים ברחובות. בטח לא אני. כי בסוף עליי זה מקשה. אפילו אם זה לא פוגע בי, עליי זה מקשה. אני עובר מבית אבלים לבית אבלים. אני רואה את ההורים שקוברים ילדים. לא בא לי יותר. אין מי שרוצה יותר שלום ממני, ומחכה לשלום יותר ממני, ושהמלחמה הזאת תיגמר ונחזור לחיות חיים יפים ושלווים, אוהבים ואהובים, טובים ונחמדים אחד לשני. והלוואי שתפילותיי ישמעו, שהמלחמות ייגמרו, וגם בינינו הם ייגמרו, ונהיה אוהבים אחד לשני, בשלום אחד עם השני, ולא נדע עוד מלחמות. אבל מה שאנחנו נראים, זה עוד חלומות. זה רק חלומות שלא יהיו מלחמות. אבל אנחנו מתפללים על זה. צד שני גם מכינים לזה, שאם לא נשתנה, אז יהיה הרבה יותר גרוע. ולזה צריך להיות מוכנים. איך? בזה שנשתנה להיות יותר טובים. לפחות שיהיו פה פגיעות ופגיעות קשות, שאותנו השם יציל בחיים. בזכות מה? שנציל אחרים. קהל קדוש, השיעור הזה מוקדש למזמיני הערב להצלחתם. לרפואה שלמה של כל חולי עמו ישראל. כמו כן מוקדש השיעור הזה לעילוי נשמת שרה בת שמחה, יוסף בן חנה, צבי בן סמרה, סמרה, דינה בת פאימה, מור בת צילה, דביר דוד בן דניאלה, ולעילוי נשמת כל ישראל, מהאדם הראשון ועד אחרון, ולהבדיל להצלחת כל עם ישראל, ולכל חיילי צבא הגנה לישראל. קהל קדוש, רגע לפני שאני יוצא מכאן, שהקדוש ברוך הוא יברך את הרבנית מירן מרים יפרח, שבעזרת השם יהיה לה שמחה וססון ועיקר. ובעזרת השם, השם ייתן לה את כל הברכות שבתורה. מורדכי בן אליס. ובעזרת השם שפה, המקום הזה, כן, יצליח בכל ההצלחות שיש. יהיה את כל הברכות שיש. ויהיה לכם שלום בית, ברכה, נחת יהודי אמיתי מהילדים. שנזכה בעזרת השם שפורים הזה יהיה לנו פורים שמח, פורים קדוש. תמר בת מרים מירן, שירה בת מרים מירן, נועה בת מרים מירן, נאורי בן מרים מירן, אליה בן מרים מירן, שבעזרת השם שיהיו גדולים בתורה, בריאים ושמחים, רודפי תורה ומצוות, זיווגים קדושים. הנה חיוונו לרודפי תורה ומצוות היום בשיעור, ושיצליחו בהכל מכל כל. ולרבנית הצדיקה, שיהיה להצלחה בכל המבחנים באקדמיה, ונחת יהודי אמיתי מהתלמידים והתלמידות והילדים והילדות, וכל הברכות שבתורה כולה יהיה לכולנו, אמן ואמן. קהל קדוש, רגע לפני שאנחנו יוצאות ויוצאים, 3 דקות לפני שאני מסיים, 3 דקות לפני שאני יוצא. דבר ראשון, יש לי, וברוך השם, הרבה אנשים טובים שמזמינים אותי לפה, לבית שען והאזור. כאן כפר עליו גיא לוי, הזמין אותי למושב רחוב. היה לי תענוג גדול להיות שם. מי שרוצה לדעת מתי אני מגיע לאזור שהוא גר בו, לא משנה איפה אתם גרים, פשוט תשמרו את המספר בזיכרון שאתן לכם. שלחו הודעת, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. ואז תוכלו לדעת יום לפני או באותו יום שיש שיעור בעיר שלכם. אז מי שרוצה, רוצה לדעת מתי יש שיעור בעיר שבה אתם גרים, אני אתן לכם מספר טלפון, תשמרו, שלחו הודעה, צרפו אותי שם ועיר. המספר הוא 050-63-222-63. לשמור בזיכרון, לשלוח הודעה, צרפו אותי שם ועיר, יצרפו אתכם. דבר שני, מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור תורה הוא 052-977-1033. דבר אחרון, ביום שני, 18/3 לחודש אדר, שבוע לפני פורים,
ילדה שגדלה אצל דודים בלי אמא ובלי אבא, יתומה מאבא ואמא, מתחתנת עם בחור שגדל בלי אבא, לשניהם אין שקל אחד לחתונה ורוצים להתחתן. יש פה בחור שלא אגיד את שמו, שלא אגיד שאני מלשין עליו, שתרם את החליפת חתן. מי שרוצה לעזור לחתן קלה לחתונה, מוזמן לעזור לחתן קלה לחתונה, בין מקנות מוצר חשמלי, בין ריהוט, בין משהו בכסף, בין איזה משהו קטן או לא משנה מה, ויכול באהבה. מי שרוצה, אני אתן לכם מספר של ביט, או פה לבן שלי אפשר לתת במזומן. מי שרוצה בביט 053-4x4-584, מי שרוצה להעביר במזומן אפשר כאן, מי שרוצה בדרכים אחרות להעביר משהו אחר, באהבה גדולה. בית שען, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.